The role of the Corporate Counsel when implementing accessibility for people with disabilities. Please welcome Yuval Wagner, founder and president of Access Israel. יובל, לפני שאתה פותח, אני רוצה להגיד, זה תחילתו של שיתוף פעולה. יובל, זה רק ההקדמה של ההקדמה של ההקדמה. זה תחילתו של שיתוף פעולה בין נגישות ישראל לבין ארגון ה-ACC. אנחנו נשיק בקרוב את האתר שלכם על נושא של תקנות הנגישות והדרישות של הנגישות לחברים שלנו. אנחנו נקיים איתכם אירוע נפרד הרבה יותר גדול ולא בשעה כזו, שעת ארבעים, אחרי רודו ג'וליאני, שזה אתגר לא פשוט, אני לא יודע אם היית בהרצאה שלו, אבל אני לא יודעת כמה זה פשוט, ואנחנו נשמע ממש את עיקרי הדברים, ואנחנו נמשיך את השיתוף פעולה הזה יחד עם מיכל והצוות שלך בהמשך. תודה. בבקשה. טוב, זה צפוי שבשעה כזאת לא יהיו הרבה אנשים, אז נעשה את זה... בקצרה. מה? רק התחלה של התהליך. נכון. אני אתן את הכי טוב שאני יכול. קודם כל, אני פה בזכות יושב על כיסא הגלגלים, לא יודע למי יצא לצפות אתמול בתוכנית המקור, אבל אני בעברי הייתי טייס בחיל האוויר, וכתוצאה מתקלה טכנית בתאונת טיסה התרסקנו, ואני בנס נשארתי בחיים, בעצם יחיד בעולם כולו שיצא חי מתאונת טיסה מהסוג הזה, ומפקד הטייסת שהיה איתי במטוס, סגן אלוף ציון ברור, נהרג. וזה קרה לפני כמעט 30 שנה, ומאז המשכתי קריירה בעולם ניהול הפרויקטים והתוכנה בחיל האוויר, ובמקביל יסדתי והקמתי את עמותת נגישות ישראל. שעמותת נגישות ישראל היא בעצם באה לעשות דבר שהוא מתבקש. הוא בעצם בעולם יש אנשים שנגזר עליהם לחיות עם מוגבלות. ואני רוצה להגיד לכם שאחד הדברים שאני הרגשתי שקרו לי אחרי התאונה, והרגשתי שלא רק נגזר עליי לחיות על כיסא גלגלים, קיבלתי בונוס מעצר בית. והתחושה הזאת, שפתאום אני, אחרי שהתחתנתי ונולדו לי שלושה ילדים, לא יכולתי ללכת לים, שאהבתי, או לסרט, או למסעדה, הוציא אותי מדעתי, וזה היה הטריגר להקים את העמותה. ובעצם, כשמדברים על נגישות, יש כמה פקטורים. פקטור ראשון זה להגיע ליעד. זה הבסיסי ביותר ואולי האינטואיטיבי ביותר שחושבים לנגישות. אבל זה לא מספיק. כשמגיעים ליעד, צריך לדעת ולקבל גם את השירות. אוקיי? זה הצד השני. ולא פחות חשוב, ובסוף גם להשתמש במוצר. אז נגישות היא שלושת המרכיבים האלו ביחד, וכל הדבר הזה צריך להתבצע בדרך מאוד מכובדת, שוויונית, עצמאית ככל שניתן. ובעניין הזה אני רוצה להודות לרון שעשה את המאמצים להנגיש את הכנס הזה. זה לא טריוויאלי, יוצא עדיין 2016, אני יכול למצוא את עצמי מגיע לכנס ואין את המעלון הזה, אוקיי? או שיש לקויי שמיעה ואין מתרגם לשפת הסימנים וכדומה וכדומה. אז הכל צריך לקרות. וכל זה קורה לא סתם, אלא קורה לטובת הרבה מאוד אנשים. רק בישראל 18% אנשים עם מוגבלות. הסטטיסטיקה הזאת היא סטטיסטיקה עולמית. האום מגדיר את האוכלוסייה הזאת כ-the biggest minority in the world. וחשוב להבין את זה במובן העסקי. אתם עורכי דין, הרבה מכם, חברות הייטק דובר פה, חברות קמעונאיות. בעצם כל חברה או כל ארגון שפונה לקהל הרחב, לא משנה אם זה משרד ממשלתי, רשות מקומית, או אוניברסיטה, או עסק, צריך להבין ש-18% מהלקוחות זה לקוחות שאת המוצרים, את השירותים, את העסקים צריך להתאים כדי שהם יספקו את המוצר הזה.
ובעיין הזה סיפור נורא נחמד, שחברה קטנה בשם מייקרוסופט באו וסיפרו לה שיש, באותם זמנים, זה היה לפני עשור, סיפרו לה ש10% מהאוכלוסייה הם אנשים עם מוגבלות, והם מתקשים להשתמש במוצרים של מייקרוסופט. מייקרוסופט הקימה צוות מחקר, שילמה הרבה כסף כדי שיחקרו את העניין, והמחקר גילה דבר מדהים, ש54% מהאוכלוסייה מקהל המטרה מתקשים בלהפעיל את המוצרים של מייקרוסופט. 25% מהם באופן מוחלט, לא מסוגלים להפעיל את המוצרים שלהם. כתוצרה מזה התקבלה החלטה אסטרטגית במייקרוסופט, שהם מכוונים ל-100% באוכלוסייה, שכל המוצרים שלהם, כל השירותים שלהם נגישים. היום במייקרוסופט יש מחלקה שנקראת Enable, מהמילה לאפשר, שעובדים בסדר גודל של 1,000 איש. 1,000 איש מוודאים שהמוצרים והשירותים של החברה הזאת יהיו נגישים, ותאמינו לי, הם לא עשו את זה רק בגלל שזה נייס, או נייס חברתית. הם עשו את זה כי זה החלטה עסקית. היום יש גם הרבה מאוד חברות גלובליות שמגדירות את קהל המטרה והולכות ל-100% ולא ל-80%. 3 רמות של נגישות. יש לא נגיש לחלוטין. דמיינו שאתם באים למקום מסוים ושלוש מדרגות. ברור שזה לא נגיש לי ולאנשים שמתקשים בהליכה, לאמא שבאה עם עגלת תינוק וכדומה. יש נגיש לפי החוקים והתקנות. אותם 3 מדרגות נשים לצידם רמפה או כבש, בשיפוע תקני, בזווית תקנית, מחזה יד וכולי. עדיין, במצב כזה, ההולכים, הבריאים, ייכנסו במדרגות, ואלו שצריכים את הרמפה, ייכנסו מהרמפה. והיום מדברים על מה שנקרא Universal Design, או נגיש ושוויוני, ודמיינו היום את הקניונים. אתם בין הקניונים, הכניסה היא אחת, שטוחה, ואפילו הדלת אוטומטית, נפתחת באופן אוטומטי. לא צריך לבקש עזרה מאף אחד. זה שוויוני, וזה נוח הרבה יותר לכולם. במדינת ישראל, מאז 1998, שהעברנו את חקיקת הנגישות, את חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, מאז כותבים תקנות. יש 10 תקנות, ויש עוד כמה תקנות שבדרך. התקנות הן רבות, הן מאוד מורכבות, הן גם כתובות די גרוע, סליחה, ולכן קשה מאוד להבין אותן, קשה מאוד לקרוא אותן, וזה דורש הרבה מאוד השקעה להבין אותן, ליישם אותן, ואפילו במקרה שלכם, לייעץ עבורם. ההיררכיה היא חוק שוויון, אחרי זה התקנות שמדברות על מה נדרש וכמה, ובהמשך יש את התקן הישראלי, 19-18 לנגישות, על חלקיו שהוא בעצם המפרט הטכני שאומר בדיוק מה לעשות. באופן כללי, את נושא הנגישות חלקו לשניים, בעצם מסיבה לא ברורה, או הסיבה לזה, היא משפטית בלבד. כי נגישות בסוף זה איזשהו רצף של דברים. אתה יוצא מהבית, או מתחיל בכלל, אתה מחפש באינטרנט מידע, יוצא מהבית, מגיע למקום, מקבל שירות, קונה מוצר, משתמש בו. זה רצף שלם. אבל בארץ בעצם היה צריך להפריל אותו מבחינת חקיקתית לכל מה שקשור לבנייה, נכנס תחת תקנות התכנון והבנייה, וכל מה שלא נכנס בעצם תחת תקנות שיקראות תקנות נגישות השירות, ויש כל מיני דברים נוספים, לא נלאה אתכם, עשו תקנות ביחודות החינוך, תקנות ביחודות התחבורה, תקנות ביחודות להשכלה הגבוהה, ויש עוד רצף של תקנות, מצבי חירום ועוד, אבל העיקריות שהן, ההפרדה החשובה היא בין הנגישות הפיזית לנגישות השירות. עכשיו, מה שמעניין כדי להבין את זה, זה הלוגיקה. הלוגיקה של כל התקנות באה ממשהו מאוד מאוד ארגוני ופשוט. בעצם המטרה היא לאפשר ללקוחות, כמו שאמרנו, לקוחות עם מוגבלות, על כל המוגבליות שלהם, ליהנות ממה שהארגונים נותנים להם. וארגונים, כמו שאמרנו, זה יכול להיות משרד ממשלתי, זה יכול להיות רשות מקומית, זה יכול להיות עסק, זה יכול להיות אפילו עסק שהוא רק אינטרנטי, ותבינו שגם מדובר לא רק ב-B2C, אלא גם ב-B2B, כי היום, כמו שאתם יודעים,
מעודדים מאוד בכל העולם את השילוב של אנשים עם מוגבלות בתעסוקה, ולכן בעולם מאוד מקפידים, וגם בארץ, שגם אתרים שהם עסקיים, שצריך לזכור שבסוף יכול להיות שהקניין או השותף העסקי שלך הוא אדם עם מוגבלות. אבל מה אנחנו רוצים לראות פה? מה שאנחנו רואים פה זה שיש הכל. המבנים, החנויות צריכות להיות נגישות, שזה הדבר הכי טריוויאלי. אבל הדבר הבא שיש בין הארגון לבין הלקוח זה אותם אתרי אינטרנט. אוקיי, היום אתם מכירים שיש תקנות הנגשת אתרי אינטרנט ואפליקציות. עוד ערוץ שמקשר בין הלקוח לארגון, או בין הארגון ללקוח, זה המוקדים הטלפונים. איך מנגישים אותם לטובת אלו שמתקשים בדיבור, לטובת אלו שמתקשים בשמיעה? זה נורא פשוט, אתם מייצאים פה להרבה חברות, סטארט-אפ והייטק. היום הם יכולים להטיס לוויינים ולעשות את כל היזמיות הטכנולוגיות שאנחנו עושים, תאמינו שזה פשוט, כל הדברים הם דברים ברמת הבייסיקס. אז דיברנו על החנויות, דיברנו על האינטרנט, דיברנו על מוקד טלפוני, אנחנו צריכים להנגיש את האירועים שאנחנו עושים, את הפרסום שאנחנו מפרסמים, אוקיי? את המידע, את החוזים, יש לכם לקוח שאינו רואה, יש חוזה שהוא צריך לקרוא, או הסכם שהוא צריך לקרוא, או להבין מה הביטוח שהוא חותם עליו, או מה הסכם דירה שהוא חותם עליו, או סתם מה הברושור שעליו הוא צריך, שממנו הוא מקבל מידע. כל אלו צריכים להיות נגישים. יש ארגונים שיש להם מרכזי מבקרים, וכל התהליך הזה הוא בעצם תהליך של סוג של ייעוץ ארגוני שעושים, אבל כולו מוגדר במה שנקרא תקנות נגישות השירות. כדי שכל הדבר הזה יצליח, כמו שאמרתי, זה תהליך. זה תהליך מורכב, אבל אנחנו בנגישות ישראל המצאנו איזשהו מודל שמאוד מאוד מפשט אותו. מאוד מאוד מפשט אותו, כדי שההטמעה תהיה פשוטה, זולה ככל שניתן ויעילה. אבל כדי לעשות את זה, צריך לערב הרבה מאוד גורמים בארגון, מהמנכ״ל, דרך הרגולציה, נהלים, רכש, אחריות תאגידית, הרבה מאוד מעורבים, כמעט כל המחלקות בארגון מעורבות, וזה כדי לאפשר לזה להיות מוטמע ברמה כזאת שזה יהיה ב-DNA הארגוני. הרווח לארגון הוא בהרבה מאוד רמות. ברמה הכי בסיסית הוא רווח עסקי. ככל שארגון יותר נגיש, יש יותר לקוחות שמרוויחים מזה, יותר לקוחות שקונים, יותר לקוחות שבעי רצון, וזו המטרה העיקרית. היום כמובן יש המושג של אחריות חברתית תאגידית, כמובן שזה מתקשר באופן ישיר לנושא הזה, אבל לא פחות חשוב זה מניעת תלונות ותביעות. חקיקת הנגישות מאפשרת לתבוע, וכל ארגון רוצה להימנע מזה. ולכן ארגון שמנגיש ומטמיע את זה כמו שצריך, בין היתר זו החלטה נכונה מבחינת ניהול סיכונים. הרווח כמובן של הלקוח הוא רווח מאוד פשוט ובסיסי, הוא בסופו של דבר ליהנות, כמו כל לקוח אחר, מהשירותים ומהמוצרים שאותה חברה מספקת, או אותו ארגון מספק. והגענו לתפקידכם. ואתם צריכים להבין שתפקידכם הוא קריטי. לא משנה אם אתם יועצים משפטיים בתוך הארגון, או אתם עורכי דין בתוך משרדי עורכי דין שנותנים שירותים לחברות או לארגונים, התפקיד שלכם הוא קריטי. וקודם כל זה מתחיל מזה שחשוב למנות בכל משרד מישהו שילמד את זה לעומק, אם לא כולם. אנחנו בעמותה מגיעים להרבה מאוד משרדי עורכי דין ועושים שם הדרכות, חלקם אישיות וחלקם הדרכות שהן בכנסים, וכמו שאמר רון, אנחנו מאוד שמחים על השוק פעולה שיהיה פה, וננסה לעשות כמה שיותר הדרכות כדי לעזור לכם לספק שירותים טובים לארגונים שלכם. הדבר הבא שהוא קריטי הוא לידע את המנכ״ל ולפעמים את הבורד על החקיקה הזאת, מה זה אומר, מה המשמעויות. לא כל המשמעויות קל להגיד, כי יש חלקם יקרות, חלקם מסובכות, אבל גם מה המשמעויות אבל גם מה הסיכונים. והסיכונים, חשוב להכיר אותם, צריך לדבר עליהם. ברוב הסיכויים,
היועצים המשפטיים יש להם השפעה אדירה על המנכ״ל בקבלת ההחלטה של גו, בוא נעשה את זה. ומשם מתחיל תהליך בתהליך מסודר. יש, מכיוון שהתקנות כתובות בצורה שבהרבה פעמים היא לא ברורה וניתנת לפרשנות, יש משמעות רבה ליועץ המשפטי בכל הנושא של פרשנות והבנת החקיקה, ולכן זה נושא נוסף. ליווי צמוד של התהליך, כמו שאמרתי, בתהליך הזה מלווים בארגון הרבה מאוד גורמים, את הבינוי ואת אנשי, את המחלקת IT וכל מה שקשור לאינטרנט ולאפליקציות ולפיתוחים, ואת המוקד הטלפוני, ואת ההדרכה, ואת הרכש, ועוד ועוד ועוד, ואת כל התהליך הזה צריך ללוות, ולראות שכל דבר שעושים עומד ברגילציה, מתועד ומבוצע כראוי. נושא נוסף הוא החוזים וההסכמים. יש המון משמעות להתקן את החוזים, כי יש הרבה עניין של מי אחראי על מה, סוחר ומזכיר, קונים, מפתחים אתר אינטרנט חדש, צריך לוודא שלמפתחים יש אחריות על זה שמפתחים אתר אינטרנט נגיש שעומד בכל התקנים, וכדומה וכדומה, יש המון המון עניין של להתקן את החוזים ואת ההסכמים שעושים במסגרת החברה. ישנם מצבים שיש דברים שקשה לעשות או בלתי אפשרי לעשות, או יש בעיות מימון, ואז יש תהליך של לקבל פטורים. גם התהליך הזה לתפקידכם פה הוא מהותי. טיפול בתלונות, בליווי פניות ציבור. פנייה, תלונה יכולה להיגמר מהר ופשוט, ויכולה להסתבך ולהגיע לשיימינג בפייסבוק ועד כדי תביעה. טיפול נכון, מקצועי ומהיר יכול לפתור הרבה בעיות. תביעות נגישות. יש מצד אחד תובעים שעושים תביעות ייצוגיות נגד חברות, ויש את אלו שצריכים להתגונן כנגד. גם פה יש משמעות אדירה להכרה. אנחנו בעמותה מלווים הרבה מאוד ארגונים, חלקם נתבעים וחלקם באים אלינו התובעים. אנחנו כעמותה, חשוב שתדעו, אנחנו בעורמה העקרונית נגד התביעות. אנחנו חושבים שצריך להנגיש בגלל היתרון העסקי והחברתי. אבל החקיקה מאפשרת את זה, ולכן בעינינו זה ניהול נכון של זה, יכול להימנע ולמנוע את כל אותם תביעות, ודיברנו על זה ניהול הסיכונים. ואחרון חביב, יש לכם תפקיד גם בכל מה שקשור לצו ההרחבה בנושא העסקת עובדים עם מוגבלות. גם זה נושא מלא עם הרבה שאלות משפטיות וסוגיות משפטיות. אנחנו עושים פה הרבה ומעורבים פה מאוד, אז גם בעין הזה אפשר לעשות הרבה שיתופי פעולה. לסיכום, אנחנו בעמותה נותנים המון שירותים כדי לסייע לכם ולחברות, בעיקר חברות גדולות, לקדם את הנגישות. תעזרו בנו, כי זה תפקידנו. העמותה כעמותה מקדמת את המודעות, מקדמת את החקיקה, מייעצת, יש לנו מרכז הדרכה, יש לנו פורטל אינטרנט עם המון מידע, השקנו פורטל משפטי שרון דיבר עליו ונעשה עליו שיתוף פעולה, עם המון מידע משפטי בכל מה שקשור לנגישות, ועוד ועוד. לפני שאני ממש סוגר את השקף הסיום, אחד הדברים שאנחנו עכשיו מתעסקים איתו הוא נושא מהותי, והוא כל התחום של נגישות טכנולוגית דיגיטלית. אם עד עכשיו דיברנו על נגישות של מבנים ותשתיות, נגישות חברתית, נגישות השירות, אנחנו נמצאים בעידן הטכנולוגי והדיגיטלי. אנחנו כל היום עם הסלולרי ואתרי אינטרנט וטאבלטים, אנחנו מדברים על בנקים עם סניפים חכמים, אנחנו הולכים לחיות חיים מאוד דיגיטליים. אנחנו כעמותה לא רוצים למצוא את עצמנו עוד 10-15 שנה במצב שאנשים עם מוגבלות מחוץ לעידן הדיגיטלי, ולמצוא את עצמנו עכשיו מנסים רטרואקטיבית לתקן את לתקן ולהנגיש את עולם הדיגיטלי. אנחנו יוצאים עכשיו בקריאה
בקריאה לזה שעולם הדיגיטלי נגיש day one. אז אם אתם מלווים יזמים טכנולוגיים, ואתם מחברות טכנולוגיות, אתם מפתחים דברים שהם שימושיים לצרכן, לאזרח, תוודאו ש-day one המוצרים האלו נגישים. זה נכון חברתית, זה נכון עסקית. תפקידכם קריטי בקידום הנגישות והובלת הנגישות. ראו בנו כשותפים. תודה רבה.